Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. President, for all the things you've done, the battles that you've won, the way you deal with U.S. Steel and our problems by the ton, we thank you so much. Everybody, happy birthday! הנה השולחן היפה שהילדים שלנו הכינו. הנה שולחן יפה. בראבו, דני. מגיע לו, מגיע לו, למה? כמובן עם הסיגריה. יום מתנות. עכשיו, רגע, בואו נעשה לחיים. בואו נעשה לחיים. איפה עודד? עודד. לחיים. לחיים, סבא דני. לחיים. לחיים. אבא שלי חגיגה. מולאים לו 70 כבר לא ילד, לכבודו ברמות מתכנסים, ילדים, נכדים וגם אמא, ואבא שלי הוא הטוב מכולם, וסבא שלי הוא הכי בעולם. אז כתבנו לו שיר במיוחד בשבילו, אז הקשיבו אתה ונשיר לכבודו. אז איפה נתחיל זה מזמן, בן יחיד ולניני וממה, זוג עיניים תחולות ובלורית, למצוות התאהב כבר באימא, וכוזה שלי הוא הטוב מכולם, והבעל שלי הוא הכי בעולם. אז מה יש לומר, הם זוגו מושלם, חתונת הזהב הם בדרך לשם. לסבא שלנו ברכות, איחולים ושירי יום הולדת, מאחלים לו כולנו בריאות, מילדים נכדים וגם אימא, כי סבא שלנו הוא כבר בן 70, כי אבא שלנו שונא הוא רופאים. אז מה נאחל לך סבא אהוב, שנים עוד רבות. לדני, חברי לחיים נהדרים. זוגות אוהבים, מתכננים עתידם, חולמים חלומות, נודרים נדרים, ובשעת רצון, כשחשים את האושר בשלמות ובתודה, אוחזים יד ביד, ומייחלים להזדקן יחד. דני, לחיות על ידך, להתבגר יחד, להקים משפחה, להיות בנים להורים והורים לבנים, לבנות בית תרתי משמע איתך ולצדך, זאת מתנה. היום בחגיגות יום הולדתך ה-70, הזדמנות להפליג במנהרת הזמן ולהיזכר. הכרתי לפני 54 שנים נער בהיר שיער, מטולטל, תחול עיניים, נער מיוחד, שונה. לא שואל לזרם ההמון. מחד, מטורבת ושופע ידע, קורא ספרים סדרתי, קורא בכל עת ובכל מקום,
ומאידך מזלזל בכל מוסד של לימודים והשכלה, חמישה בתי ספר, גם בארץ, גם בחול, משתעמם בכל מסגרת, בקופים משטר וגבול. הכל בדרכך, מציע נישואים בגיל 15, מתחתן כחייל בצבא חובה בגיל 20.5, והופך כה צעיר לאבא, אבא משוגע, ויעידו הילדים, כמה השקעת, כמה פינקת, כמה את כולנו אהבת. היית בן נפלא להוריך. לא, זה לא טוב לי עכשיו שזה. ויחד היינו כולנו חיבוק אחד גדול. גם אם בית חרושת אורה לא היה מסעת נפשך, עשית שנים הרבה במאבקים ובעקשנות כדי שהפרנסה תהיה בשפע ושדבר לא יחסר לנו. ראית שנים הרבה ברכה בעמלך. היינו בשבילך ליבת חייך. עם זאת, היית בדרכך אדם פרטי, אינדיבידואליסט מובהק. מעולם לא ויתרת על אותם תענוגות קטנים, גם אם לא תמיד בריאות מוסיפים. ארוחות סולו במסעדות לעניינים ייחודיים, אישון כפייתי, דעות שלא תמיד היו בזרם המרכזי ובכלל. עם זאת, לזכותך יאמר, היית דוגמה ל-live and let live. קיבלת אותנו ואת הסובבים אותך כפי שהננו. קיבדת את העדפותינו, נהגת בבני האדם בכבוד הראוי. והנסיעות. ראינו עולם, ביקרנו בארבע יבשות. הובלת אותי תיירת מתחילה ב-19, בחול הראשון שלי, לונדון, פריז, ומעל שנת ציריך. שנה בה התבגרנו שנינו בתאוצה משמעותית. חיסכון וצניעות לא הפריעו לנו, הפכנו לאנשי העולם. חווינו חוויות, הרחבנו אופקים, התנסינו. החל מאירופה ב$5 ליום, ועד פוזיטנו בסן פייטרו המדהים, מאותו בית, 5 נפשות כולנו בסירה אחת, ועד חופשות באוניות פאר, מפנקות ומעתירות, טיולים עם הילדים, טיולים עם חברים, טיולים עם הנכדים והוריהם, ולאחרונה פריז מיוחדת עם 2 הנסיכות, אילה ורומי. איפה אילה? והחברים הרבים שלנו, שאותך כה מחבבים ומוכירים, והירוחים, והבישולים, והקניות, עליהן עוד יסופרו עלילות. ומעל הכל, החברות, המסירות והפרגון. כשמסביב שער ותסכול, אתה שם בשבילי, עם כל התמיכה, ההזדהות וההבנה. וכשמסביבי פעמונים מצלצלים, כולך גאווה, שמח בשמחתי. כבר נאמר, נולדתי במזל דני. אכן, עם או בלי אסטרולוגיה, אתה היית הכוכב שלי, המלאך השומר שלי. על כל אלה תודה מלב. מה אחל לך האישי האהוב? שמור על הבריאות, היא בהחלט שווה התייחסות, היה מאושר, והמשך להפיק הנאה מכל שאהוב עליך. דני יקר, מי ייתן ונראה את ילדינו בריאים ומצליחים, בונים את ביתם שלהם ורואים ברכה בעמלם. אמן. אמן. אוהבים אותך, אוהבת אותך, ושמחה להיווכח עד כמה תמיד אפשר לאהוב יותר. להזדקן יחד, כשברקע ניחוחות נאורים, זאת מתנת חיים. מזל טוב ועד 120. I'd be out till 2:45. Would you lock the door? Will you still need me? Will you still feed me when I'm 64? A
אחד מיני מקומות מקסימים מסביב לכנרת, הירדן. יש מקומות יפים בארץ שלנו, צריך להחליט שיוצאים אליהם. שם הרי גולן, עושק היד וגוון, מדממה בוטחת מצבים, עצור, בבדידות קורנת, נם חרמון הסבא, וצינה נושבת מפסגת הצחור. שם החוף הים, יש דגל שפל צמרת, סטור שיער הדגל כתינוק שובב, שגלש למטה, ובמי כנרת, ובמי כנרת משקשק רגלם. שם הרי גולן, עושק היד וגבם, נדממה בוטחת מצבים, מחזור. בבדידות קורנת נם חרמון הסבא וצינה נושבת מפסגת הצחור שם הרי גולן עושת היד וגבה בדממה בוטחת מצבים עצור בבדידות קורנת נם חרמון הסבא וצינה נושבת מפסגת הצחור מה ירבו פרחים